השלום לכולן ולכולם. שמי ידין. אני ידין דודאי, אני חוקר מוח וזיכרון, וגם בעוונותיי יושב ראש החטיבה למדעי הטבע באקדמיה, ואני אינני יודע מה משני הדברים שאמרתי גרם למארגנים להזמין אותי, אבל אני אשתדל להגיב להזמנה באיזושהי תמיהה, לא תמיהה, אלא זו שאלה שעולה בי, וזה יהיה הפררוגטיבה היחידה שאני אקח לעצמי כצ'ר, כיושב ראש. אנחנו במדעים המון פעמים מונחים על ידי כלל שאנחנו לא ערים לו, וודאי לא, חלק מאיתנו, ולא ערים להיסטוריה שלו, ואם אני אסכם אותו במונח קצר שהוא עיוות של אמרה שאמר ג'יאמבטיסטו ויקו, העושה הוא היודע. אנחנו מנסים להבין מערכות על ידי, בסופו של דבר, לסמלץ אותן, לא יודע מה המילה העברית לסמלץ, זאת אומרת לעשות אותן. אם אנחנו לא יודעים לפרק את המערכת ולהרכיב אותה, בהרבה מקצועות אנחנו לא מבינים אותה. ובחושבי, זה קורה לפעמים על הכינוס הזה, עלה בדעתי שבתקופה האחרונה, לא משהו גאוני, לא לחשוש, בתקופה האחרונה, מערכות AI לא רק יכולות לפענח דברים, הן גם יכולות לכתוב טקסטים. ולכן, וודאי בדור הקרוב זה ילך ויתגבר, ולכן השאלה האם העולם הדיגיטלי הוא רק העולם שהחוקר משתמש בו ככלי, או העולם הדיגיטלי יוצר בעצמו את השאלות ואת הכלים, ומה מקומו של החוקר בעולם הזה לאחר מכן, זו שאלה שמעסיקה אותי, אפילו ללא קשר לכינוס הזה, שזה מדהים, כי יש דברים שלא קשורים לכינוס. ואני מעוניין להציב אותה כאן כרקע, כי לדעתי שלושת הדוברים, ודאי יש להם מענה לזה, אבל אני לא מבקש מענה, אני רק מטיל פה משהו שהוא איזשהו גרעין למחשבה או רתיעה או שמחה, תלוי מאיפה אתם הם. לי זה תמיד גורם שמחה, כי כל דבר שמתקדמים בו, יש בו שמחה, ואם הם אפילו ייתרו אותי כמדען, יש בזה גם שמחה, כן? אז אני הופך למתבונן, ויש שמחת המתבונן. הסשן הזה, המושב הזה, הוא עוסק, ולכן הייתה גם הערתי בענייני טקסטים, בהתפתחויות טכנולוגיות, בעיבוד ובניתוח טקסטים, ושלושת הדוברים בו, אני אציג אותן מיד בהתחלה כדי שנוכל אחר כך לעבור ולהשאיר להם את הזמן לדבר, כי אני לוקח יותר ויותר, אני כבר לקחתי 4 דקות, פחות, 3.5. הראשון יהיה דוקטור יהונתן שלר, מהפקולטה למדעים וראש בית הספר למדעי המחשב והמחלקה לטכנולוגיות דיגיטליות ברפואה, במכון הטכנולוגיות בחולון, ואני שמח מאוד להכיר אותך, כי אתה משלושת הדוברים היחיד שלא הכרתי עד עכשיו, אז יש משמעות אובר דיגיטלית לכך. הדובר השני הוא פרופסור יונתן בן דוב, שהייתה לי זכות גדולה לעבוד תחת פיקודו, כאשר ניהל ביד רמה, בזרוע נטויה ובשכל רב, את הוועדה של האקדמיה הלאומית למדעים לנושא המדעים הדיגיטליים במדעי הרוח והחברה. תודה, יונתן, על הזכות לעבוד ולעשות את זה. יונתן הוא מהחוג למקרא של אוניברסיטת תל אביב, בעברו היה עמית במכונים אחדים, לא כאן המקום לפרט אותם, אבל הוא וגם היה באוניברסיטת ניו יורק, שבתי משם לפני 3 ימים, משתתף בפרויקטים של שיפור המהדורות של מגילות מדבר יהודה באמצעות כלים דיגיטליים, חוקר אסטרונומיות ולוחות שנה בעולם העתיק, ועוסק בנוסחי המקרא והיווצרות הספרות האפוקליפטית היהודית, תוסיף את הפרק הנוכחי שאנחנו חיים בו לדבר הזה. אתה מחכה ל-GPT, הוא עושה את זה במקביל,
והדובר השלישי, שאני זכיתי להכיר במקומות אחרים, הוא פרופסור ג'יאד אבדאללה אל-סנה, שהוא פרופסור למדעי המחשב באוניברסיטת בן גוריון בנגב, מומחה בטכנולוגיות חזותיות, מחלוצי ההייטק במגזר הערבי בכלל ובמגזר בחברה הבדואית בפרט, שעשה את הדוקטורט שלו בארצות הברית ועבד ב-IBM ובסייטקס בארץ, אני מבין, והיה ראש המחלקה למדעי המחשב באוניברסיטת בן גוריון, ובין השאר זכיתי להכירך כפעיל חברתי וכמקים בית הספר למצוינות מדעית בחורה, ואני מלא הערכה לא דיגיטלית ודיגיטלית לנושא הזה. אני מתכבד להזמין את יונתן, ובהזדמנות זאת להעיר שיש לכולכם, כל אחד מכם 20 דקות, והתירוץ שלקחתי 5 לא יעזור, שיונתן שלר ידבר על ניתוח מחברים וסגנון בכלים חישוביים, סקירת השיטות המרכזיות ויישומן בטקסטים היסטוריים. בבקשה, יונתן. תודה רבה. צהריים טובים. אני אקדים ואומר, בדרך כלל בכנסים שאני משתתף בהם לאחרונה, אומרים, הכנתי מצגת ואז נתתי לצ'אט GPT והוא כתב אותה עבורי, אז מאחר ובכל זאת אנחנו פה בכנס חשוב באקדמיה, השתדלתי לכתוב את זה בעצמי ולדבר על נושאים באמת של ניתוח מחברים. אז מה נדבר עליו? אני בהתחלה אתן קצת רקע, מה זה ניתוח מחברים? authorship analysis, השקפים שלי באנגלית, אני אדבר סימולטן בעברית. ניקח את זה לאיפה זה מתממשק לטקסטים היסטוריים, בעיות קלאסיות שהשתמשו בהם בטקסטים היסטוריים, וניקח את זה לשלוש בעיות יותר עדכניות שאנחנו מתמודדים היום עם טקסטים היסטוריים, בעבודות משותפות שאני עושה עם חוקרים במדעי הרוח בעיקר, וכמה מסקנות ואם יוותר זמן לשאלות. אז מה זה authorship analysis? באופן מסורתי מחלקים את התחום של authorship analysis לשלוש תתי בעיות. הראשונה נקראת authorship attribution או ייחוס מחברים, שמה שזה אומר, יש לי פה איזשהו טקסט בשחור שאני לא יודע מי כתב אותו, אבל יש לי ארבעה מועמדים, ארבעה קנדידטים, A, B, C ו-D, שלכל אחד מהם יש לי אוסף של כתבים שהם כתבו, ואני בעצם מנתח אותם, מכיר אותם, ועל פי הכתבים האלה, אני מנסה להגיד, אוקיי, מתוך מה שאני מכיר את אחד מהסופרים האלה, האם אני יכול להסיק מי כתב את הטקסט הזה שאני לא יודע. התחום הזה בעולם החישובי, או זה בעיה יחסית ותיקה, אחד העבודות הראשונות שפורסמו על זה, זה של ה-Federalist Papers, באמת כבר כמה עשרות שנים מתעסקים בזה. התת בעיה השנייה, היא בטוויסט הזה נקראת authorship verification או וידוא מחברים. פה יש לי טקסט שאני חושד שמישהו מסוים כתב אותו, אבל אני לא בטוח. למה אני חושד שמישהו מסוים כתב אותו? לפעמים הוא מאוד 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 דומה למישהו שאני חושב שזה הוא, אבל גם יש לי מקום לחשוד שלא הוא כתב אותו, או להפך, או הוא אומר שהוא לא כתב את זה ואני רוצה להגיד הוא כן כתב את הדברים האלה, ואז אני צריך בעצם, אין לי פה הרבה אנשים שאני צריך לבדוק מולם, אלא יש לי פה מישהו אחד שאני צריך הוכח או הפרך, כן? תאשר או תכחיש שהוא כתב את זה ותוכיח את זה. תת הבעיה השלישית נקראת authorship profiling או בניית פרופיל של מחבר. בשלב הזה אנחנו לא מתיימרים להגיד מי כתב את הטקסט הזה, כי אין לנו מספיק כלים לדעת, אבל אנחנו מנסים להגיד האם אנחנו יכולים לבנות פרופיל של הבן אדם שכתב את זה. מה זאת אומרת פרופיל? פרופיל למשל, האם אני יכול להגיד משהו על הגיל והמגדר של הכותב, ובוא נניח שזו השפה היא לא שפה עברית, שבעברית נגיד אם מישהו אומר אני הולך או אני הולכת, אנחנו יודעים כבר את המגדר, אבל לצורך העניין באנגלית או בשפות אחרות שאין, ששפה היא לא מגדרית, אז גיל, מגדר, גיל, מצב רגשי, פרסונליטי טרייט, זה מאפייני אישיות, אם אני יכול לזהות מאפייני אישיות של כותב, אפילו דעות פוליטיות אפשר לזהות לפעמים מצורת כתיבה שהיא לא כתיבה תוכנית, זאת אומרת אני לא מדבר על מישהו שכותב מאמר דעה לכאן או לכאן, אלא מישהו שמשתתף בא לאיזשהו פורום של תמיכה טכנית באינטרנט, רוצה לקבל מידע, אם אני יכול לזהות את האוריינטציה הפוליטית שלו, או למשל שפת אם, כתיבה באנגלית של אנשים שכותבים אנגלית לא כשפת אם, האם אני יכול לזהות מה שפת המקור של הכותב. כל זה נכנס לעולם של פרופיילינג, שאני בעצם מנסה לבנות מעין קלסטרון, או מעין פרופיל של הכותב, על סמך כל מיני שיטות. עכשיו, אז ראינו את שלושת התתי בעיות של authorship analysis, ומה ש
משותף לכולם, שכשאנחנו מנתחים את הטקסט, אנחנו לא מסתכלים על מה אתה אומר, אלא אנחנו מנסים להסתכל על איך אתה אומר את זה. זאת אומרת, אנחנו מנסים ללמוד את הסגנון, או את הצורה שבה אתה משתמש, ומזה להסיק את הדברים. לא התוכן עצמו. עכשיו, כדי לעשות את זה, איך אנחנו עושים את זה? יש כמה גישות מרכזיות. יש את הגישה המסורתית, שיש מומחים, כן? זה מומחים, זה יכול להיות, אם זה בעולם היסטורי, יש אנשים שהם פילולוגים, או אנשים שבאמת מומחי תוכן יודעים, מסתכלים, ובדרך כלל מחפשים אקדחים מעשנים כאלה או אחרים, שהנה הוכחה ניצחת שהדברים האלה עובדים. זה בדרך כלל עבודה שהיא מאוד מאוד יסודית, היא יכולה לקחת גם זמן, אבל היא מאוד time consuming. יש גישות חישוביות שעושות את הדברים בסקאלה יותר גדולה. הראשונה קוראים לה בשם כללי סטילומטריה, ויש הגדרות שונות של מה אנשים מכלילים בתור סטילומטריה. הרעיון הוא בעצם לעשות איזשהו ניתוח סטטיסטי של דברים משתנים בעצם בתוך הטקסט, שבעצם יכולים להעיד על השוני בין מחבר אחד לשני. למשל, אנחנו יכולים להסתכל על שימוש בפיסוק, אנחנו יכולים להסתכל על שימוש גודל אוצר המילים, אנחנו יכולים להסתכל על אורחי משפטים, כל מיני דברים שהם בעצם סטטיסטיקה תיאורית, אפשר גם לקחת על המילים הנפוצות שמשתמשים בהם, ולנסות באמצעות זה להפיין, להגיד, סופר א' משתמש יותר בזה, סופר ב' יותר בזה, ואולי לפי זה להכריע. ובשנים האחרונות, או ב-20-30 שנה האחרונות, נכנסות גם בצורה משמעותית שיטות של machine learning. שמה הרעיון בשיטות של machine learning? שזה בעצם שיטות חישוביות יותר מתקדמות, שהמאפיין שלהם הוא ככה. קודם כל, הם לא, הם מקבלות את הטקסטים בתור דוגמה. זאת אומרת, נגיד אם אנחנו לוקחים את הבעיה של authorship attribution, אנחנו נותנים להם אוסף של טקסטים של A, אוסף של טקסטים של B, של C ושל D, ואנחנו אומרים להם, תמצאו אתם את החוקיות. אתם תסתכלו, תנתחו את הטקסטים, ומתוך ההסתכלות שלכם על הטקסטים, תביאו מודל בעצם, תבנו מודל שאומר מה מאפיין את A, מה מאפיין את B, מה מאפיין את C. היתרון של השיטה הזאת הוא שא', הם יכולים להתחשב בהרבה מאוד מאפיינים, זאת אומרת, המודל הזה מתבסס על הרבה מאוד מאפיינים, הרבה מאוד דברים שהם לוקחים מהטקסט, שזה חלקם זה מאפיינים סטילומטרים, חלקם זה מאפיינים אחרים, ומתחילים לעשות גם קומבינציות עם המאפיינים האלה, זאת אומרת, גם את זה וגם את זה, ויכולים לבוא עם חוקיות מאוד מאוד מורכבת, ואז הרבה פעמים יכולים למדל בעיות שעד היום היו קשות למידול, או באמצעים ידינים היו יותר קשים. מצד שני, לפעמים הם בונים מודלים כאלה מורכבים, שאנחנו לא לגמרי מבינים איך הם עושים את זה. זאת אומרת, זה לפעמים הופך להיות קופסה שחורה, אנחנו נותנים לו איזשהו טקסט, הוא נחזיר לנו את התוצאה החזרה, ואומר, תסמכו עליי, אני צודק ב-90%, אני צודק לא משנה מה, תאמינו לי. עכשיו, יש אנשים שהם אומרים, בסדר, אין בעיה, אני סומך על זה, כי סך הכל אם נותן את זה לבני אדם, לא תמיד הם עושים את זה יותר טוב. מצד שני, יש הרבה תחומי דעת שאנשים אומרים, זה שהמחשב אומר, זה טוב ויפה, אבל אני צריך להבין. ואז זה יוצר איזשהו אתגר. עכשיו, כדי שנבין את מה שהמכונה עושה, אז איך המכונה הזאת עובדת? כמו שאמרנו, מסתכלת על כל מיני מאפיינים. מה זה המאפיינים האלה? אז המאפיינים הבסיסיים זה, כמו שאמרתי, אורך של טקסט, כמות המילים, כמות סימני הפיסוק, דברים כאילו שהם סטטיסטים לטקסט, דברים נוספים. אחרי זה יש מאפיינים של קרקטר, זה נכון, של אותיות. הרבה פעמים אנחנו קוראים רצפי אותיות, זאת אומרת, יכול להיות לא מילים שלמות, אבל 2, 3, 4, 5 רצפים של אותיות. ולמה? כי זה הרבה פעמים יכול לתפוס סגנון, זאת אומרת, אנשים שהם משתמשים באיזשהו קידומת מסוימת למילה, סופיות מסוימת למילה, הם אותיות שחוזרות על עצמם יותר אצלם, הרבה פעמים זה מה שיכול לאפיין סגנון. אז אפשר ללמוד כל מיני מאפיינים של מבוססי תווים. כמובן, מאפיינים מבוססי מילים, שהמילון יכול להיות החל מכל המילים שיש בטקסט, או בקורפוס, או בשפה, שזה לא בהכרח המילים האלה מילוניות, כי אנשים גם ממציאים מילים לבד, ויש סלנג, ויש כל מיני דברים כאלה, אבל זה יכול להיות גם מילונים יותר ספציפיים, כמו למשל מילות שימוש, שמילות שימוש הרבה פעמים זה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי בעולם הזה, כי אנשים דווקא במילות שימוש עושים פחות מפעילים פחות מחשבה כשהם באים להשתמש במילות שימוש, והרבה פעמים זה יכול להעיד על סגנון או על משהו שיכול לבדל בין מחברים. אבל לא רק, יש מילונים שהם ספציפיים לעולמות תוכן כאלו אחרים. וכמובן גם מאפיינים סינטקטיים כמו חלקי דיבר, מבנים תחבירים כאלו אחרים. ואפשר לעשות עכשיו
כל מיני פרמוטציות או כל מיני הכללות של גם זה וגם זה, כזה וכזה, ולבנות באמת עולם עשיר מאוד של מאפיינים שמסתכלים עליהם. אז זה הדבר הכללי של ככה עובד רקע ל-Authorship Analysis. וגם על טקסטים סטוריים, העולם של Authorship Analysis כבר מופעל, משתמשים בו כבר במשך 10-15 שנה לפחות. אז המקרה הקלאסי, כן, זה attribution של ספר, אם יש לי טקסט שלם שאני לא יודע מי כתב אותו, משתמשים בשיטות של Authorship Attribution ומנסים לשייך אותו לסט של כותבים קנדידטים. יש טקסטים גם כן שלא ברור מי כתב אותו, אנשים מדיינים בזה, אני יכול להוכיח או להפריך שהם כתבו את הטקסטים האלה. משהו שהוא מעניין, וזה סגמנטציה של ספרים. לפעמים יש איזשהו חיבור שהוא נכתב, או שהוא קיים בידינו קודקס, אבל הוא לא נכתב על ידי מחבר אחד. אז אם אני יכול לחלק אותו למחברים השונים, ו... יש לי טקסטים, עדי נוסח או גרסאות שונות של טקסט, ואני רוצה מהם לשחזר מה היה הטקסט המקורי. אז כן, ועוד עבודות שנעשו. הייחוד, טקסטים היסטוריים הם קצת יותר קשים מטקסטים רגילים. למה? כי קודם כל השפה היא שפה שונה. זאת אומרת, גם אם אנחנו מדברים על השפה שקיימת גם היום, השפה שהשתמשו בה בעבר היא שפה אחרת. ואז אם אני רוצה ללמוד מדברים של היום על פעם, זה לא בהכרח עובד נכון. גם מבחינת המבנה והסטנדרטיזציה, כן? היום כשכותבים מאמר יש מבנה ויש סטנדרט, איך לעשות את הדברים האלה, זה לא נכון בטקסטים היסטוריים. יותר מזה, בטקסטים היסטוריים הרבה פעמים יש תופעה של תעתיקים, של סופרים שונים שמעתיקים את הטקסטים האלה, לפעמים יותר נאמנים למקור, לפעמים פחות נאמנים למקור. יש סגנונות שונים, ובעולם החישובי גם אין מספיק כלים הרבה פעמים חסרים, או הם לא כמו בשפות המודרניות, כן. אז מה שאם אנחנו באים לפתור בעיה של authorship analysis, או להסתכל על בעיות של authorship analysis, אני רוצה עכשיו למנות שלוש בעיות שמתייחסות לשלושה אספקטים שונים של authorship ולדבר עליהם. הראשון זה פיצ'רים. האם יש פיצ'רים מיוחדים לבעיות שהן בעיות היסטוריות או מאפיינים טקסטים היסטוריים? אז אני אדבר על בעיה אחת ומאפיינים, שהייתה שם עבודה על מאפיינים, שמאפיינים ייחודיים. בעיה אחרת שמדברת על אלגוריתם, על איזשהו דרך פתרון שהוא לא מאפשר להשתמש בכלים הקיימים as is וצריך התייחסות אחרת. ובעיה שלישית, בעיה שהיא אופיינית לטקסטים היסטוריים ולא כל כך אופיינית לטקסטים מודרניים, ואני אדבר על זה. אז הבעיה הראשונה, אנחנו קוראים לה editorship profiling, זו עבודה משותפת עם פרופסור מעיין גפת, ביני קצוף ואביטל צדוק, דוקטורנטית, ופה מה שאנחנו מנסים לעשות, אנחנו מנסים לעשות לבנות editorship profiling. מה זה אומר editorship profiling? אנחנו מנסים לזהות סגנון עריכה. וספציפית, הסתכלנו על הקורפוס של התוספתא והמשנה, שזה בעצם שני חיבורים שנכתבו פחות או יותר באותו התקופת זמן, עם אותו תוכן, דנו באותם נושאים, אבל יש ביניהם מאפיינים סגנונים כמובן שונים, ופה ספציפית בנינו רשת שנקראת רשת של ציטוטים או רשת של אזכורים, שבעצם אנחנו מסתכלים על הקשרים בין החכמים. מה שמאפיין את הטקסטים האלה זה שיש חכמים שמדיינים ביניהם. יכולים להיות שחולקים אחד על השני, מצטטים אחד את השני, ובעצם בנינו איזושהי, ניתחנו את הרשת, בנינו רשת, סליחה, ושאפשר לראות אותה פה. שכל חכם הוא נקודה בגרף הזה. אם שני חכמים חולקים זה על זה, מצטטים זה על זה, יש ביניהם קשת, יש ביניהם קו. ואפשר לראות פה, ככל שהקודקוד הוא יותר גדול, זה אומר שהחכם הזה יש לו יותר קשרים, או יש לו יותר אזכורים. אז אנחנו יכולים לראות שיש פה רשתות, קבוצות דומות ברשת, זאת אומרת, יש את הקבוצה האדומה שרבי יהודה בר אילאי, לצורך העניין, הוא אחד המרכזים שלה, הקבוצה הצהובה שאפשר לראות את רבי עקיבא, פה ופה, בתור מרכזים שלה, אבל כבר מסתכלות על הרשת, אפשר לראות שהרשתות האלה הן שונות. זאת אומרת, אפשר לראות שבתוספתא, גם הקודקודים יותר גדולים, גם הרשת יותר צפופה, ובעצם אם אנחנו עכשיו ניקח מאפיינים רשתיים ונגיד למחשב בוא תלמד רק תסתכל על הרשת, האם אתה יכול לחזות סגנון משנאי או סגנון של תוספתא,
אז המכונה עושה את זה בצורה מאוד טובה, זאת אומרת, היום הם מחלקים את הקורפוס הזה לחצי בכל מיני צורות ונותנים לבנות מודל אחד לשני, הם עושים את זה בצורה פשוטה, רק בעצם מהמאפיינים הרשתיים, סליחה, רק על סמך המאפיינים הרשתיים, ופה אם אני אסכם אותם בטבלה, אפשר גם לראות אותם, וזה באמת פה מאפיינים שגם אם המכונה הזאת עובדת, זה מודל שאני יכול לראות אותו, יכול להסביר אותו, יכול להבין אותו, ואפשר גם לעשות איתו דברים, כאילו להסביר אותו ולעבוד איתו בעולם התלמודי לצורך העניין. הבעיה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, זה בעיה של טקסט ריקונסטרקשן, כאילו בעצם לשחזר איזושהי גרסה קדומה, טקסט אורגינלי פה, שאני לא יודע מהו, כשיש לי רק שתי גרסאות שלו. זאת אומרת, יש לי שני כתבים שלו, ושניהם בעצם כותבים את אותו סיפור, או את אותו ספר, אבל אין לי את הטקסט המקורי, ואני צריך לדעת מה הטקסט המקורי. זה עבודה משותפת עם פרופסור יונתן רובין מבר אילן, ומשה פרידמן ואלכסנדר קרוגליאק מחולון. הדוגמה היא שיש פה, הבאתי פה איזשהו סניפט, יש פה שני טקסטים, הם מדברים על אותו דבר, ואתה רואה, יש פה כל מיני הבדלים. עכשיו, במקרה הזה, בוורסיה A יש יותר מאשר בוורסיה B. אבל זה לא בהכרח, יש טקסט, יש פרגרפים בפסקאות אחרות שוורסיה B מרחיבה יותר מוורסיה A, ואני רוצה בעצם להגיע מה הטקסט הנאמן ביותר למקור, מה החלק האותנטי. עכשיו, למה זה קשה? זה קודם כל, זה לא בעיה קלאסית של authorship attribution, כי אני יודע לצורך העניין מי כתב, זה ספר שמיוחס למישהו שידוע, אז זה לא attribution קלאסי ולא זה verification קלאסי, כי בעצם שניהם יש בהם אלמנטים של מה שנכתב. עכשיו, זה כתבי יד של אותו ספר, כשהספר המקורי כמובן חסר, ואין לי ספרים אחרים של הכותב. זאת אומרת, אני לא יכול ללמוד את הסגנון של המחבר המקורי ולנסות להפעיל את זה על הטקסטים האלה. וגם יש לי פה רק שניים. אם היה לי הרבה, אז לפעמים אפשר להפעיל שיטות של voting, של הצבעות, ללמוד מי צודק יותר. פה אין לי צודק יותר, כי יש לי פה רק שתי גרסאות. ונקודה אחרונה, זה לא טקסט דתי, בטקסטים דתיים הרבה פעמים יש יותר הצמדות למקור. פה זה טקסטים שהם לא בהכרח דתיים, ואז הסופר, הם הרבה פעמים מרשה לעצמו קצת יותר חופש, ומשנה את הטקסטים בהתאם. וזה טקסט בלטינית. אז הרעיון שפה היה, זה בעצם לנסות לבנות אלגוריתם שיודע, גם אם אין לי טקסט מקורי, לבנות את הטקסט המקורי וללמוד את הסגנון שלו, ואם אני יודע את הטקסט המקורי ובונה את הסגנון שלו, אני יכול להפיר את זה על הקטעים שלא ברור לי לגביהם. השאלה היא איך עושים את זה. אז בעצם פה בנינו אלגוריתם שהוא עם ארבעה שלבים, שהרעיון הוא, וכל אחד פה זה תת בעיה גדולה בפני עצמה, האם אני יכול לבנות איזשהו תת גרסה של הספר הזה, שהיא לצורך העניין מוסכמת על כל המחברים, ומזה אני יכול ללמוד את הסגנון של הסופר המקורי. בהנחה שאני יכול לבנות את זה, אז זה כבר יותר פשוט, כי אז אני בונה מודל על הספר המקורי, מול דברים אחרים, ואני מפעיל את זה על החלקים שהם בסימן שאלה, ומזה אני בונה את הגרסה המקורית. Easier said than done. אז איך בונים את הדבר הזה? אז בעצם בשביל זה יש כמה שלבים, קודם כל, בגלל שהספר לא כתוב בצורה זהה, זאת אומרת, אותו תוכן, אבל הפרגרפים לא מופיעים באותו מקום, אז בעצם צריך קודם כל להפעיל איזושהי שיטה שעושה alignment, שבעצם מזהה פרגרפים דומים ומחברת אותם, ויוצרת בעצם אותו, לכל זוג מוצאת את הפרגרף המתאים. עכשיו, זה קשה, כי אין את אותה כמות פרגרפים בשני הספרים, זאת אומרת, יש מכנה משותף רחב, אבל יש לא מעט שהם לא אותו דבר, ואז איך עושים את זה, זה פרויקט בפני עצמו, אבל בהנחה שאנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו מזהים פרגרפים, פה זה איזשהו גרף שאומר איזה פרגרפים אנחנו יודעים לזהות שמספיק דומים, אפשר לראות פה איזשהו ציון של ככל שזה יותר גרוב לאחד, אני יודע שהם מספיק דומים, אז אני יכול בעצם לבנות, לקחת את החלק העליון, ושם יש פרגרפים שהם באמת מובהקים, ולבנות מזה מודל, ובאמת המודל, אם אנחנו בודקים את המודל שלנו, המודל הזה מגיע לסדר גודל של 80% דיוק לפי שיטות שעשינו על הטקסטים שבדקנו, כשכל פעם השארנו טקסטים שאנחנו יודעים מי כתב, השארנו בחוץ ובדקנו את זה, וזה קיבל תוצאות מאוד יפות. אממה, המודל הזה משתמש במאפיין, המודל, האקסג'יבוס לצורך העניין, שעבד הכי טוב, קשה מאוד להסביר את המאפיינים שלו, או קשה לתת איזשהו הסבר רציונלי. ולכן,
מה שעשינו, לקחנו את הפסקאות והבאנו את זה לדומיין אקספרטס, לאנשים שבעצם זה תחום הדעת שלהם, ואמרנו להם, כך וכך סיבי גם מחשב, האם אתם נוטים להסכים עם זה? עכשיו, כמובן שלא, גם בין החוקרים לא, אין תמיד הסכמה מלאה, אבל הגענו לסדר גודל של 72% הסכמה, שזה מאוד יפה מבחינת הפער של המכונה, וממשיכים לעבוד את זה. הבעיה השלישית שאני אדבר עליה בקצרה, זה מה שנקרא influential authorship. זו עבודה משותפת עם משה לוי שנמצא פה באולם, וסטפני בינדנר, נועם בר דוד, משה פרידמן וספיר אסולין. ופה זה בעצם, אנחנו מנתחים את הכתבים של יוסף בן מתתיהו, יוספוס פלביוס, ואחד העבודות שאנחנו מנסים לעשות זה לנסות, האם אנחנו יכולים להבדיל בכתבים שיוסף עצמו כתב, האם אנחנו יכולים להבדיל בין כתיבה שכתיבה מקורית שלו, שהוא כותב בעצמו מתוך מה שהוא ראה, או מתוך מה שהוא רוצה להגיד, שנובע ממנו פנימה, לבין דברים שהוא בעצם מצטט אחרים, זאת אומרת, הוא ראה, הוא קרא משהו והוא מצטט את זה, לבין דברים שהוא משכתב, זאת אומרת, בין אם זה דברים שהוא ראה, בין אם זה דברים שאמור, והוא בעצם משכתב אותם, האם אנחנו בכתבים שלו, שבעצם אין ספק שמיוחסים ליוסף בן מתתיהו, מצליחים לזהות את ההבדלים סגנוניים בכתיבה שלו, בשביל לדעת את המקור בעצם של כל פסקה מה שהוא כתב. כן, אז יש פה דוגמאות של טקסטים ביוונית שיוסף כתב, שמתי הוא הכותב, מתי הוא המצטט ומתי הוא המשכתב, שחלקם הוא תייג בעצמו, אז יש לנו איזשהו קורפוס שאנחנו יכולים לעבוד איתו, זאת אומרת, אנחנו, חלקם הוא אמר לבד, ובעצם אנחנו מנסים לבנות מודל. אני לא אכנס ספציפית לפרמטרים של המודל עצמו ואיך אנחנו בונים את זה, אני רק אראה שבעצם מניסויים ראשונים, מעבודות ראשונות שאנחנו עושים, אנחנו מצליחים את הבעיה הזאת על ספר מסוים לפתור, ספר נגד הפיון, חיבור נגד הפיון, בצורה לא רעה של סדר גודל של 70%. צריך כמובן להפעיל את זה, לבדוק את זה בצורה רחבה יותר, להפעיל את זה על כתבים אחרים ונוספים, אבל זה בהחלט בעיה מעניינת, וגם פה האתגר בבעיה הוא, זה שהמכונה תגיד משהו, זה לא מספיק, כי אנחנו בעצם צריכים להסביר למה היא אמרה את מה שהיא אמרה. והמתח הזה בין דיוק גבוה, ככל שאני, אם נסתכל, יש פה אלגוריתמים שהם הרבה פעמים יכולים, ניתנים להסבר יותר טוב, אבל הרבה פעמים הדיוק שלהם יותר נמוך. וזה איזשהו מתח או איזשהו טרייד-אוף שאנחנו זזים בו בין explainability גבוה יותר לדיוק גבוה יותר. אז זה עבודה שהיא work in progress. אז כך בשביל לסכם, ראינו שיש שלוש תתי בעיות של authorship, attribution, verification ו-profiling. בטקסטים היסטוריים הבעיה הזאת היא קצת יותר מורכבת, גם קצת יותר מעניינת, ומצריכה הרבה פעמים פיצ'רים ייחודיים, אלגוריתמים ייחודיים, וגם מציפה בעיות חדשות, וקודם כל מציפה את השאלה בין explainability של authorship, כאילו עד כמה זה ההסבר משמעותי, אבל לא פחות חשוב, וזה משהו שמתעסקים אותו, עד כמה הבעיה הזאת, עד כמה פתרונות מבעיה לבעיה, הם מכללים וניתן להעביר אותם בצורה פשוטה, דברים שלמדתי ממודל א' למודל ב', זאת אומרת, ודאי אלגוריתמים אפשר להפעיל, אבל האם אני יכול גם לקחת מודלים, ועד כמה אני יכול לקחת את המודלים האלה, זה דברים שהם בהתהוות, שאנחנו עובדים עליהם, מנסים להעביר אותם. זהו.